את ממצרים, נכון? כמה, רגע, נולדת במצרים? אני לא זוכר. כן, איפה? בקהיר? מה את עושה היום שזה קשור למצרים? מה אני עושה? כן. אני כל יום מסתכלת על הטלוויזיה ובוכה על מה שהטרור עושה להם. למצרים? כן. אני אוהבת אותם. מה אני אעשה? הם טובים. בייחוד הסיסי, הוא נחמד מאוד, הוא נגד הטרור כמונו. תגידי בערבית. תגידי משהו בערבית. תגידי על המצרים, משהו בערבית. אלבי ביוגני מנגוע כל למרה למשוב, נס בתתעדל עשן חקרו. עשן אינדו למסרים, כולוקום חלווין. ומבסוטין, אינשאללה, יא רבי חליפה. אז תראה לנו האוכל שאת עושה פה. האוכל? כן. תפוחי אדמה ממולח. איך קוראים לזה? תגידי השמות. בטטס מחשיה. אוקיי. עודה כמן בטינגן מחשי. כן. עודי קופטה מעל בזלה. אוקיי. עודי כוסה מחשיה. כוסה מחשיה. עודה בלחץ. אוקיי. יעני... חריף? כן, זה חריף. אוקיי. ועודה פלפל מחשי. העודה זה בורקס, גוואטו פי לחמה וסבנך וחומוס ולנטו עייזין. וכאן פי קשיר חגת הנה בסוכל זו. כל זו, נגמר. סבנך, סבנך ממולה. אוקיי. סבנך מחשי. עודה ארטישוק. כאן פי הנה. חרשוף מחשי. עודה מראית קובבה, קובבה מעסל. עודה מלוכיה. אה, מלוכיה? איווה, אל מלוכיה, אל משור אותה, אל מזריעים. לנה במות פיה. לא הבנתי כלום. שאני מתה עליה. אוקיי, אני רוצה לתרום את זה, האמת. אוקיי, את מקשיבה למוזיקה עדיין ממצרים? ברור. מימי? אל עדים, משל גדיד. الجديد ما يعجبني شي القديم يعجبني اوكي ايم لا مع يشنين زي فهمتي اوكي رجا رجا ويم هيت خوزرت لمصرين لبكر لبكر انا كنت هناك 7 مرات ما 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 قد طم هيت شام 7 طعامين 7 طعامين والا הלכתי לראות את הספר שלי, את הבתים שהיו לנו, אחד במצרים ואחד באלכסנדריה. איבדתם הכל כאילו שבאתם? לקחו הכל. לקחו הכל. אז היית 7 פעמים, היית חוזרת לגור שם? לא. למה? אני ענג'י בלג'י, היי ג'י. جي اخر حياتي وانا حتقبر ان شاء الله نכון وزا مكان شلي اخرون وبو يقبروتي ايفو يقبروتي بمصر فتح شلي مفيش مطارح هناك لليهود في هنا مطرح لليهود بو زا توب ليهودين شام زا لو זה מה שאמר? היה פעם טוב, אבל עכשיו לא. אוקיי. לא טוב לערבים, איך? כן. הורגים אותם שם, איך? מחשיב המדע שזה. וזהו, וחבל, והסיסי הוא פרזידן, יגנן, יגנן. אני בחבו אוהב. אני בחב כמה סדר. הוא ברק. אם כאן הוא מעל יהוד, הוא יסיד מעל יהוד, אני מעהו, אני אחבו. אלי כאן הוא דד, אל יהוד, לא הוא הנאסר מורסי. عمري ما اخذت الصور بتاعهم وحطهم هنا بس ده راكي مصري يا יש אחד שהוא יותר דומיננטי בבית שתיים אותו דבר راكي יותר דווקא רציתי המצרי. אוקיי, אבל המצרי גם מאוד. אוקיי, יאללה, אני אלך על המצרי כי אני צריך יותר מצרים. אתם עדיין עושים משהו שזה מצרית בבית, כאילו נגיד מאכלים, מוזיקה? מאכלים, זה מצרים, הרבה מוצא טורקי. אז זה
כל האזור של הלדינו, זה כמו בולגרים וכאלה. המאכלים הם כאלה. אז כאילו המשפחה במצרים הם היו ממוצא... טורקי. טורקי? זה כל יוצא ספרד, זה כל הם מדברים לדינו, יש להם גם הרבה השפעות מצריות, אבל הם הרבה גם מושפעים מכל האזור הזה שגירו ספרד. אוקיי, תן דוגמה של השפעה במצרים עצמה. שפה, אוכל. ההורים שלך עדיין מדברים, או לפחות, מי זה, אמא או אמא? שניהם ילידי הארץ, אבא. שניהם ילידי הארץ. אבא שלך מדבר ערבית מצרית? אוקיי. הוא מקשיב למוזיקה נגיד ממצרים? אמא שלי, יותר. עשיתי עיראקית. לא, מצרית, אבל היא שומעת. אוקיי. והם הורים... מה? ערוץ מצרים, דברים כאלה. אוקיי. והם רואים את הסרטים, סרטים ממצרים וזה? כן, אתה יודע, יום שישי בצהריים, יש כזה ערוץ מצרים, עבד אל-כלים, פריד אל-אטרש וכל ה... אתה רואה? אני ראיתי בתור ילד ושומע את זה בתור זה. היום אני מאוד מתחבר למוזיקה ולכאלה. כמו מה? תן דוגמה של מוזיקה, משהו במצרים. לא יודע אם זה של מצרים, זה כל התרבות הערבית, שזה פיירוז, פריד אל-אטרש, השירים שלהם, ודברים כאלה, אז אני אוהב מאוד. סבבה. ההורים שלך או אתה, אתם רוצים לבקר במצרים? לא, לא דחוף לי. לא? לא. למה? באמת שאבא שלי לא מרשה לי אפילו לנסוע לסיני. הוא לא מוכן? כן. לא סומך על המצרים. למה? לא סומך עליהם. שאנחנו בשלום איתם, הוא לא סומך על הביטחון האישי שלי שם. אז הוא מעדיף שלא להסתכן, כי יש שם כל מיני ארגונים ודברים כאלה וסתם סיכון מיותר. לא משהו נגד זה, אבל כאילו יש בינינו שלום, אבל הוא לא מאמין בשלום האמיתי כזה. נמצאים שם טיעונים, נראה לי. איזה דאטה? אני חצי חצי. חצי מה? חצי מצרי, חצי טריפולטאי. חצי מה? חצי מצרי, חצי טריפולטאי. טריפולטאי, אני צריך את שניהם. אוקיי. מה אתה עוד עושה בבית שזה קשור או למצרים או ללוב? מה עוד? רק כלום. כלום? כן, אני מאמין שאני... מה, אוכל? אוכל כן, אבל לא אני עושה. אמא שלי, אה, אוקיי. אז מה אתם אוכלים בבית כאילו? אנחנו די הכל מהכל. גם אוכל מסורתי, וגם אוכל ישראלי, וגם אוכל איטלקי, וסיני, יפני, כאילו... אוקיי, אז מה זה... יש די הרבה ורייטי. אוקיי, אז תן לי דוגמה של משהו מסורתי. משהו מסורתי זה קוסקוס ביום שישי. אוקיי. הטריפוליטאים אוכלים משהו קוסקוס כאילו בצורה אחרת מהמרוקאים? כן, קצת, אבל די דומם. אוקיי. פשוט נראה לי פשוט שמים את המרכיבים על השולחן ולא על הצלחת. כאילו הכל דבר בנפרד כאילו? כן. לא ידעתי, אוקיי. אתה מקשיב למוזיקה כאילו מהמצרים או לא? אם היה אפשרי, היית נוסע למצרים או לא? כן? היית עובר לגור או במצרים או לוב? לא יודע, כי בחיים לא הייתי שם, אני מאמין שלא, אבל... אוקיי, למה לא? לא, מדינות מוסלמיות, אנחנו יהודים, אנחנו נקראים. ולמען האמת, אני טיפוס מאוד מערבי בשביל ללכת לגור במדינות... אפילו ישראל די חשוכה בשבילי, אז מצרים... איזה עדה? חצי מצריה, חצי אשכנזיה. אשכנזיה מאיפה? אשכנזיה מאיפה? כן. פולין. מפולין? אוקיי. אני אלך על המצרי, הצד המצרי. את עדיין עושה משהו שזה מצרית? כאילו אוכל? לא, אני אוכלת אצל אמא את האוכל המצרי. אוקיי, כמו מה? הלוחיה. אוקיי, יפה. ומוזיקה? מקשיבה למוזיקה ממצרים? קצת, קצת. כשאני בא להורים. אוקיי, מה? נשמות. יש סדרה בערבית תמסיליה. פסיליה? תמסיליה. אוקיי, שזה אומר מה? זה סדרה בערבית, תוכנית. אוקיי. את מדברת או מבינה ערבית, נכון? מעט מאוד, מעט מאוד. היית במצרים? לא. מעניין אותך להיות? כן. אני רוצה לעשות טיול שורשים. כן? אמא והאחיות. יפה. אוקיי. גם את או ההורים היו חוזרים לשם, לגור? לא לגור. למה? אבל, לא. הם אוהבים את ישראל. אבא שלי כבר נפטר, אבל אמא שלי הייתה שמחה לבקר שוב. אוקיי. ואמא שלך ממצרים? ממצרים. אוקיי, בסדר. ההורים שלי באו ממצרים, אני נולדתי בארץ. אוקיי. שני הורים ממצרים? ממצרים, לפני כן איטלקים. מצרים, שניהם באו ממצרים. אוקיי. מה אתם עושים בבית שהוא עדיין קשור למצרים? שהוא קשור למצרים? כן. אוכלים בעיקר את המאכלים המצרים. כמו?
תן דוגמה. פול, יש כמובן עבוד המון, פול חדרה, חמד, כל הדברים האלו. מה עם מוזיקה מצרית? כאילו אתה שומע למוזיקה? לא. ההורים שלך עוד בחיים? ההורים שלי לפעמים מה שהיא שמעה הוא מקלטור וזה, אבל מעט, אני חושב שמשמעות שהם באו לפה, אז הייתה שומעת בשקט, כי תיקו את זה קצת. למה? כי כאילו זה לא היה מקובל שישמעו ערבית וזה, אז לא, הם גם מדברים צרפתית, שוטף, הם למדו בפועל בבית ספר של זירות. אוקיי. אתה מבין, אז הם מדברים ביניהם צרפתית בגלל שזה השפה שהם מכירים בעיקר, אבל ערבית זה היה, אז הנה, צרפתית גם לא נתנו לה לדבר איתנו. למה? כי אמרו שאז הילדים לא ידעו את השפה העברית מספיק טוב. אני עכשיו לא זוכר את השפה הזאת, אז מה, אני כל מה שומע אותה, אבל לא... טוב, חבל. הם רוצים, או אתה רוצה לבקר שם במצרים? לא. למה? לא יודע, המקום לא עושה לי את זה. אני יודע מה, הייתי בכל מיני מקומות, באירופה, בקריבים, בברמודה, הייתי במצרים. לא יודע, יכול להיות, אם היו יחסים יותר טובים, אני שירתי בסיני. אחרי זה... סיימתי את הצבא, בדיוק נסעתי חזרה לסיני, הייתי שם בנואבה וזה, לקחתי את השקית מים ונכנסתי שם לזה וזה, הכל היה זה. אבל ברגע שכאילו נחתכו היחסים שם, לא בא לי לנסוע למקום שלא רוצים אותי או מסוכן, לא, משמע, אני נוסע כדי ליהנות, כדי לבלות. אוקיי. הם היו טוענים, כמה מצרים לפחות, שהם רוצים אותך בחזרה, כאילו לגור במצרים. האם הם היו רוצים אותי חזרה ואמרתי... נגיד היום, יש אנשים שאומרים, איפה היהודים שלנו? אנחנו רוצים שיחזרו היום. אם היה מצב כזה, בוודאי. הייתי מאוד נהנה לחזור לשם, כן. אם היה מערכת יחסים חמה, שאתה נכנס שם ואתה לא מפחד ש... יודע מה? שיבוא לך איזה מישהו יפגע בך או משהו כזה, למה לא? בטח. היית עובר לגור שם? הייתי מאוד נהנה ללכת לקברט שם, לזה מועדון לילה, כל מיני דברים כאלה. גם אנשים חמים, המצרים אנשים חמים, מספרים בדיחות, זה. מה? היית עובר לגור שם? לא יודע, לא נראה לי. טוב לי פה בארץ. פעם רציתי לגור בארצות הברית, הייתי שם איזה כמה... לא יודע. לא נראה. טוב. פולני ומצרי. אוקיי. אני אלך על המצרי. אתה עושה משהו שהוא מצרי. עכשיו? כן, כאילו אוכל, מאכלים, מוזיקה, שפה. אנחנו הולכים כל מיני מאכלים מצרים בבית, כן. כמו? מה? קובבה, עלי גפן. אוקיי. ועוד. אוקיי, מי מצרי? אבא. ואתם שומעים מוזיקה ממצרים? לא. סרטים? לא. לא? לא. טוב, הוא לא? הוא נולד במצרים? או... כן. אוקיי. אם הוא רוצה לבקר? האם הוא רוצה לבקר? הוא ביקר כבר. כן? אוקיי. והוא רוצה כאילו לבקר עוד או...? לא יודע. אוקיי. כמה שאלות? כן, יש. ורגע, הוא רוצה לחזור לשם, לגור? לא. למה? כי הבית שלו זה פה. מעורב לחלוטין. אוקיי, נו, ספר. כמו ממה? כמו רומניה, יוון, טורקיה, מצרים, הכל ביחד. אוקיי, כאילו הרואה בכל אחד? ישראל, רוסיה. אוקיי, הרואה בכל מקום או פשוט הרבה דורות פה? מדורות ומשני צידי ההורים יש עוד... כל אחד מעורב גם בפני עצמו. מבין. בסדר. אז נגיד בבית שלך יש יותר דומיננטיות לאחד מהם? נגיד במאכלים, במוזיקה. יותר לאשכנזי, כן. אוקיי, כמו מה? איזה מאכלים? במאכלים דווקא יותר למזרחי. אוקיי, אז טוב. נתחיל עם כן. נגיד חמין. אוקיי. אבל דיברנו על שאלה אחת. זה חלק מהשאלה האחת. טוב, אתה רוצה להסביר איך הבית שלך יותר אשכנזי? כאילו... מה זה אומר? מעצם הנישואין למישהי שהיא אשכנזיה לגמרי, הוא הפך להיות יותר אשכנזי. אוקיי. יש משהו שאתה עדיין עושה בבית שזה קשור למצרים? נגיד מאכלים או מוזיקה? דווקא מצרים לא, אבל תימן כן. מצרים קצת פחות... אין לך איזה סבתא שעושה איזה משהו? לא. לא? כלום? לא. הסבא שנפטרו מצד המצרים, אז ככה שאנחנו עדיין לא...
אז הכל תימני אצלכם. כן, אפילו אמא שהיא מצרית, היא מכינה ג'חנון ומלאו אחים וזה. היא כבר תימניה למופת.